קדש. שבת מקודש, יום השישי ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם, ויכל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה, וישפוט ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה. ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו, כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. אלה מועדי אדוני מקראי קודש, אשר תקראו אותם במועדם. סברי מרנן, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל עם ורוממנו מכל לשון, וקידשנו במצוותיו. ותיתן לנו אדוני אלוהינו באהבה שבתות למנוחה ומועדים לשמחה, חגים וזמנים לששון, את יום השבת הזה, את יום חג המצות הזה, את יום טוב מקרא קודש הזה. זמן חירותנו באהבה מקרא קודש, זכר ליציאת מצרים, כי בנו בחרת ואותנו קידשת מכל העמים. שבתות ומועדי קודשך באהבה וברצון, בשמחה ובששון הנחלתנו. ברוך אתה אדוני מקדש השבת וישראל והזמנים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. מגיד. בבילו יצאנו ממצרים, הלחמה עניה בני חורין. בבילו יצאנו ממצרים, הלחמה עניה בני חורין. הלחמה עניה דיאכלו אבהתנה בערעד מצרים, כל דכפין יתה ויכול, כל דצריך יתה ויפסח, השטח לשנה הבאה בערעדי ישראל, השטח עבדם לשנה הבאה בערעדי ישראל,
ונחורין. מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות, שבכל הלילות אין אנו מטבלין אפילו פעם אחת, והלילה הזה שתי פעמים, שבכל הלילות אנו אוכלין חמץ או מצה, והלילה הזה כולו מצה, שבכל הלילות אנו אוכלין שאר ירקות, והלילה הזה מרור, שבכל הלילות אנו אוכלין ושותין, בין יושבין ובין מסובין, והלילה הזה כולנו מסובין. עבדים היינו לפרעה במצרים, ויוציאנו אדוני אלוהינו משם ביד חזקה ובזרוע נטויה, ואילו לא הוציא הקדוש ברוך הוא את אבותינו במצרים, עדיין אנחנו ובנינו ובני בנינו משובדים היינו לפרעה במצרים. ואפילו כולנו חכמים, כולנו נבונים, כולנו יודעים את התורה, מצווה עלינו לספר ביציאת מצרים, וכל המרבה לספר ביציאת מצרים הרי זה משובח. מעשה ברבי אליעזר ורבי יהושע ורבי אלעזר בן עזריה ורבי עקיבא ורבי טרפון, שהיו מסובין בבני ברק, והיו מספרים ביציאת מצרים כל אותו הלילה, עד שבאו תלמידיהם ואמרו להם, רבותינו, הגיע זמן קריאת שמע של שחרית. אמר רבי אלעזר בן עזריה, הרי אני כבן 70 שנה, ולא זכיתי שתאמן יציאת מצרים בלילות, עד שדרשה בן זומא, שנאמר, למען תזכור את יום צאתך מארץ מצרים כל ימי חייך, ימי חייך הימים, כל ימי חייך הלילות. וחכמים אומרים, ימי חייך העולם הזה, כל ימי חייך להביא לימות המשיח. ברוך המקום, ברוך הוא, ברוך שנתן תורה לעמו ישראל, ברוך הוא. כנגד 4 הבנים דיבר התורה, אחד חכם ואחד רשע, ואחד תם ואחד שאינו יודע לשאול חכם מה הוא אומר, מה העדות והחוקים והמשפטים אשר ציווה אדוני אלוהינו אתכם. אף אתה אמור לו כהלכות הפסח, אין מפטירין אחר הפסח, אפיקומן רשע. מה הוא אומר? מה העבודה הזאת לכם, לכם ולא לו? ולפי שהוציא את עצמו מן הכלל, כפר בעיקר. אף אתה הקט שינה ואמור לו, בעבור זה עשה אדוני לי בצאתי ממצרים, לי ולא לו, ואילו היה שם לא היה נגאל. תם מה הוא אומר? מה זאת? ואמרת אליו, בחוזק יד הוציאנו אדוני ממצרים, מבית עבדים, ושאינו יודע לשאול על פתח לו, שנאמר, והגעת לבנך ביום ההוא לאמור, בעבור זה עשה אדוני לי בצאתי ממצרים, יכול מראש חודש תמוד לומר ביום ההוא,
אי ביום ההוא יכול מבעוד יום, תלמוד לומר בעבור זה לא אמרתי, אלא בשעה שמצה ומרור מונחים לפניך. מתחילם עובדי עבודה זרה היו אבותינו, ועכשיו קרבנו המקום לעבודתו, שנאמר ויאמר יהושע אל כל העם, כה אמר אדוני אלוהי ישראל, בעבר הנהר ישבו אבותיכם מעולם, תרח אבי אברהם ואבי נחור, ויעבדו אלוהים אחרים. ואקח את אביכם את אברהם מעבר הנהר, והולך אותו בכל ארץ כנען, וארבה את שרו ואתן לו את יצחק, ואתן ליצחק את יעקב ואת עשיו, ואתן לעשיו את השעיר לרשת אותו ויעקב ובניו. ירדו מצרים, ברוך שומר הבטחתו לישראל, ברוך הוא שהקדוש ברוך הוא חישב את הקץ, לעשות כמו שאמר לאברהם אבינו בברית בין הבתרים, שנאמר ויאמר לאברהם ידוע תדע כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם, ועבדום ועינו אותם 400 שנה, וגם את הגוי אשר יעבודו דן אנוכי, ואחרי כן יצאו ברכוש גדול. והיא שעמדה לאבותינו ולנו, שלא אחד בלבד עמד עלינו לכלותנו, אלא שבכל דור ודור עומדים עלינו לכלותנו, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. צא ולמד מה ביקש לבן הארמי לעשות ליעקב אבינו, שפרעה לא גזר אלא על הזכרים, ולבן ביקש לעקור את הכל, שנאמר ארמי עובד אביו, וירד מצרימה ויגור שם במתי מעט, ויהי שם לגוי גדול עצום ורב. וירד מצרימה אנוס על פי הדיבור, ויגור שם, מלמד שלא ירא להשתקע אלא לגור שם, שנאמר ויאמרו אל פרעה לגור בארץ בנו, כי אין מרעה לצאן אשר לעבדיך, כי כבד הרעה בארץ כנען, ועתה ישבון עבדיך בארץ גושן. במתי מעט כמו שנאמר, ב70 נפש ירדו אבותיך מצרימה, ועתה שמך אדוני אלוהיך כחוכמי השמיים לרוב. ויהי שם לגוי גדול, מלמד שהיו ישראל מצוינים שם, לגוי גדול ועצום כמו שנאמר, ובני ישראל פרו וישרצו וירבו ויעצמו ממאוד מאוד, ותמלא הארץ אותם ורב כמו שנאמר, רבבה כצמח השדה נתתיך ותרבי, ותגדלי ותבואי בעדי עדיים, שדיים נכון ושרך צמח, והתרום ועריה, ואעבור עלייך, וערך מתבוססת בדמייך, ואומר לך בדמייך חיי, ואומר לך בדמייך חיי. ויראו אותנו המצרים וינונו, ויתנו עלינו עבודה קשה. ויראו אותנו המצרים כמו שנאמר, הבה נתחכמה לו פן ירבה, והיה כי תקרנה מלחמה, ונוסף גם הוא על שונאינו ונלחם בנו, ועלה מן הארץ. ויענונו
כמו שנאמר, וישימו עליו שרי מיסים, למען ענותו בסבלותם. ויבן ערי משכנות לפרעה את פיתום, ואת רעמסס. ויתנו עלינו עבודה קשה, כמו שנאמר, ויעבידו מצרים את בני ישראל בפרך. ונצעק אל אדוני אלוהי אבותינו, וישמע אדוני את קולנו, וירא את עוניינו ואת עמלנו ואת לחצנו. ונצעק אל אדוני אלוהי אבותינו, כמו שנאמר, ויהי בימים הרבים ההם, וימות מלך מצרים, ויאנחו בני ישראל מן העבודה ויזעקו. ותעל שבתם אל האלוהים מן העבודה. וישמע אדוני את קולנו, כמו שנאמר, וישמע אלוהים את נאקתם, ויזכור אלוהים את בריתו, את אברהם, את יצחק ואת יעקב. וירא את עוניינו, זו פרישות דרך ארץ, כמו שנאמר, וירא אלוהים את פני ישראל, וידע אלוהים ואת עמלנו אלו הבנים, כמו שנאמר, ויצב פרעה לכל עמו לאמור, כל הבן הילוד היורה תשליכו, וכל הבת תחיון. ואת לחצנו זה הדחק, כמו שנאמר, וגם ראיתי את הלחץ אשר מצרים לוחצים אותם. ויוציאנו אדוני ממצרים ביד חזקה ובזרוע נטויה, ובמורא גדול ובאותות ובמופתים. ויוציאנו אדוני ממצרים, לא על ידי מלאך, ולא על ידי שרף, ולא על ידי שליח, אלא הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו, שנאמר, ועברתי בארץ מצרים בלילה הזה, והכיתי כל בכור בארץ מצרים, מאדם ועד בהמה, וכל אלוהי מצרים אעשה שפטים, אני אדוני. ועברתי בארץ מצרים, אני ולא מלאך, והכיתי כל בכור, אני ולא שרף, ובכל אלוהי מצרים אעשה שפטים, אני ולא שליח, אני אדוני, אני הוא ולא אחר. ביד חזקה זו הדבר, כמו שנאמר, הנה יד אדוני הויה במקנך אשר בשדה, בסוסים, בחמורים, בגמלים, בבקר ובצאן, דבר כבד מאוד, ובזרוע נטויה זו החרב, כמו שנאמר, וחרבו של עופה בידו נטויה על ירושלים. ובמורא גדול זה גילוי שכינה, כמו שנאמר, או הניסה אלוהים לבוא לקחת לו גוי מקרב גוי במסות, באותות ובמופתים ובמלחמה וביד חזקה ובזרוע נטויה ובמוראים גדולים, ככל אשר עשה לכם אדוני אלוהיכם במצרים לעיניך. ובאותות זה המטה, כמו שנאמר, ואת המטה הזה תיקח בידיך אשר תעשה בו את האותות. ובאותות זה המטה, כמו שנאמר, ואת המטה הזה תיקח בידיך אשר תעשה בו את האותות. ובמופתים זה הדם, כמו שנאמר, ונתתי מופתים בשמיים ובארץ,
דם ואש ותימרות עשן. דבר אחר ביד חזקה שתיים, ובזרוע נטויה שתיים, ובמורה גדול שתיים, ובאותות שתיים, ובמופתים שתיים. אלו 10 מכות שהביא הקדוש ברוך הוא על המצרים במצרים, ואלו הן דם, צפרדע, קינים, ערוב, דבר, שכין, ברד, הרבה, חושך, מכת בכורות. רבי יהודה היה נותן בהם סימנים, דצח עדש באחיו. רבי יוסי הגלילי אומר, מניין אתה אומר שלקו המצרים במצרים 10 מכות, ועל הים לקו 50 מכות? במצרים מה הוא אומר? ויאמרו החרטומים אל פרעה, אצבע אלוהים היא. ועל הים מה הוא אומר? וירא ישראל את היד הגדולה אשר עשה אדוני במצרים, ויראו העם את אדוני, ויאמינו באדוני ובמשה עבדו. כמה לקו באצבע 10 מכות, אמור מעתה במצרים לקו 10 מכות, ועל הים לקו 50 מכות. רבי אליעזר אומר, מניין שכל מכה ומכה שהביא הקדוש ברוך הוא על המצרים במצרים הייתה של 4 מכות, שנאמר ישלח בם חרון אפו, עברה וזעם וצרה, משלחת מלאכי רעים, עברה 1 וזעם 2 וצרה 3, משלחת מלאכי רעים 4. אמור מעתה במצרים לקו 40 מכות, ועל הים לקו 200 מכות. רבי עקיבא אומר, מניין שכל מכה ומכה שהביא הקדוש ברוך הוא על המצרים במצרים הייתה של 5 מכות, שנאמר ישלח בם חרון אפו, עברה וזעם וצרה, משלחת מלאכי רעים, חרון אפו 1, עברה 2 וזעם 3 וצרה 4, משלחת מלאכי רעים 5. אמור מעתה במצרים לקו 50 מכות, ועל הים לקו 250 מכות. כמה מעלות טובות למקום עלינו, אילו הוציאנו ממצרים, ולא עשה בהם שפטים דיינו. אילו עשה בהם שפטים, ולא הרג באלוהיהם דיינו. אילו עשה באלוהיהם, ולא הרג בכוריהם דיינו. אילו הרג בכוריהם, ולא נתן לנו את ממונם דיינו. אילו נתן לנו את ממונם, ולא קרא לנו את הים דיינו. אילו קרא לנו את הים, ולא העבירנו בתוכו בחרבה דיינו. אילו העבירנו בתוכו בחרבם, ולא שיקצרנו בתוכו דיינו. אילו שיקצרנו בתוכו, ולא סיפק צורכנו במדבר 40 שנה דיינו. אילו סיפק צורכנו במדבר 40 שנה, ולא האכילנו את המן דיינו. אילו האכילנו את המן, ולא נתן לנו את השבת דיינו. אילו נתן לנו את השבת, ולא קרבנו לפני הר סיני דיינו. אילו קרבנו לפני הר סיני, ולא נתן לנו את התורה דיינו. אילו נתן לנו את התורה, ולא הכניסנו לארץ ישראל דיינו. אילו הכניסנו לארץ ישראל, ולא בנה לנו בית המקדש דיינו.
על אחת כמה וכמה טובה, כפולה ומכופלת, למקום עלינו, הוציאנו ממצרים. עשה בהם שפטים, עשה באלוהיהם, הרג בכוריהם, נתן לנו את ממונם, קרא לנו את העבירנו בתוכו בחרבה, שיקצרנו בתוכו, סיפק צורכנו במדבר 40 שנה, האכילנו את המן, נתן לנו את השבת, קרבנו לפני הר סיני, נתן לנו את התורה, הכניסנו לארץ ישראל, ובנה לנו אל בית הבחירה, לכפר על כל עוונותינו. רבן גמליאל היה אומר, כל מי שלא אמר 3 דברים אלו בפסח, לא יצא ידי חובתו, ואלו הן פסח, מצה ומרור. פסח שהיו אבותינו אוכלים בזמן שבית המקדש קיים, על שום שפסח הקדוש ברוך הוא על בתי אבותינו במצרים, שנאמר ואמרתם זבח פסח הוא לאדוני, אשר פסח על בתי בני ישראל במצרים, בנוקפו את מצרים ואת בתינו הציל, ויקוד העם וישתחוו. מצה זו שאנחנו אוכלים על שום שלא הספיק בצקם של אבותינו להחמיץ, עד שנגלה עליהם מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא וגלה מיד, שנאמר ויופו את הבצק אשר הוציאו ממצרים, עוגות מצות כי לא חמץ, כי גורשו ממצרים ולא יכלו להתממע, וגם צידה לא עשו להם. מרור זה שאנחנו אוכלים על שום שמררו המצרים את חיי אבותינו במצרים, שנאמר וימררו את חייהם בעבודה קשה, בחומר ובלבנים ובכל עבודה בשדה, את כל עבודתם אשר עבדו בהם בפרך. בכל דור ודור חייב אדם להראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים, שנאמר והגעת לבנך ביום ההוא לאמור, בעבור זה עשה אדוני לי בצאתי ממצרים, לא את אבותינו בלבד גאל הקדוש ברוך הוא, אלא אף אותנו גאל עמהם, שנאמר ואותנו והוציא משם, למען הביא אותנו לתת לנו את הארץ שנשבע לאבותינו. לפיכך אנחנו חייבים להודות, להלל, לשבח, לפאר, לרומם, להדר ולקלס למי שעשה לאבותינו ולנו את כל הניסים האלו, הוציאנו מעבדות לחירות ומשיבוד לגאולה, ומיגון לשמחה, ומאבל ליום טוב, ומאפלה לאור גדול, ונאמר לפניו הללויה, הללויה, הללו עבדי אדוני, הללו את שם אדוני, יהי שם אדוני מבורך מעתה ועד עולם. ממזרח שמש עד מבואו מהולל שם אדוני, רם על כל גויים אדוני, על השמיים כבודו. מכאדוני אלוהינו המגביהי לשבת, המשפילי לראות בשמיים ובארץ, מקימי מעפר דל, מאשפות ירים אביון, להושיבי עם נדיבים עם נדיבי עמו, להושיבי עקר את הבית עם הבנים שמחה. הללויה. בצאת ישראל ממצרים, בית יעקב מעמלועז, היית יהודה לקודשו, ישראל ממשלותיו, הים רעב הינוס, הירדן יסוב לאחור, הערים רקדו חלים, גבעות כבני צאן,
מלך הים כי תנוס, הירדן תיסוב לאחור, ההרים תרקדו כאלים, גבעות כבני צאן. מלפני אדון חולי ארץ, מלפני אלוהי יעקב, ההופך יצורה גם מים. חלמי שלמה ינו מים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר גאלנו וגאל את אבותינו ממצרים, והגיענו הלילה הזה לאכול בו מצה ומרור. כן אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, הגיענו למועדים ולרגלים אחרים, הבאים לקראתנו לשלום, שמחים בבניין עירך וששים בעבודתך, ונאכל שם מן הזבחים ומן הפסחים, אשר יגיע דמם אקיל מזבחך לרצון. ונודה לך שיר חדש על גאולתנו ועל פדות נפשנו. ברוך אתה אדוני גאל ישראל. אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ. אחד מי יודע, אחד אני יודע, אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ. שניים יודע, שניים אני יודע, שני לוחות הברית. אחד אלוהינו, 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 אלוהינו,
שבע שמיים ובארץ. שלושה מי יודע, שלושה אני יודע, שלושה אבות, שני לוחות הברית, אחד אלוהינו, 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 שבע שמיים ובארץ. ארבע מי יודע, ארבע אני יודע, ארבע אמהות, שלושה אבות, שני לוחות הברית, אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ. חמישה אני יודע, חמישה אני יודע, חמישה חומשי תורה, ארבע אמהות, שלושה אבות, שני לוחות הברית, אחד אלוהינו, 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 אלוהינו אלוהינו, שבע שמיים ובארץ. שישה מי יודע, שישה אני יודע, שישה סדרי משנה, חמישה חומשי תורה, ארבע אמהות, שלושה אבות, שני לוחות הברית, אחד אלוהינו, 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 שבע שמיים ובארץ. שבעה מי יודע, שבעה אני יודע, שבעה ימי שבתה, שישה סדרי משנה, חמישה חומשי תורה, ארבע אמהות, שלושה אבות, שני לוחות הברית, אחד אלוהינו, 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 שבע שמיים ובארץ. שמונה מי יודע, שמונה אני יודע, שמונה ימי מילה, שבעה ימי שבתה, שישה סדרי משנה, חמישה חומשי תורה, ארבע אמהות, שלושה אבות, שני לוחות הברית, אחד אלוהינו, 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 שבע שמיים ובארץ. תשעה מי יודע, תשעה אני יודע, תשעה ירחי לידה, שמונה ימי מילה, שבעה ימי שבתה, שישה סדרי משנה, חמישה חומשי תורה, ארבע אמהות, שלושה אבות, שני לוחות הברית, אחד אלוהינו, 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 שבע שמיים ובארץ. עשרה מי יודע, עשרה אני יודע, עשרה דבריה, תשעה ירחי לידה, שמונה ימי מילה, שבעה ימי שבתה, שישה סדרי משנה, חמישה חומשי תורה, ארבע אמהות, שלושה אבות, שני לוחות הברית, אחד אלוהינו, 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 שבע שמיים ובארץ. 11 מי יודע, 11 אני יודע, 11 כוכביה, 10 דבריה, 9 ירחי לידה, 8 ימי מילה, 7 ימי שבתה, 6 סדרי משנה, 5 חומשי תורה, 4 אמהות, 3 אבות, 2 לוחות הברית, 1 אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ. 12 מי יודע, 12 אני יודע, 12 שבטיה, 11 כוכביה, 10 דבריה, 9 ירחי לידה, 8 ימי מילה, 7 ימי שבתה, 6 סדרי משנה, 5 חומשי תורה, 4 אמהות, 3 אבות, 2 לוחות הברית, 1 אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ. 13 מי יודע, 13 אני יודע, 13 נידיה, 12 שבטיה, 11 כוכביה, 10 דבריה, 9 ירחי לידה, 8 ימי מילה, 7 ימי שבתה, 6 סדרי משנה, 5 חומשי תורה, 4 אמהות, 3 אבות,
שני לוחות הברית, אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ. הלל. לא לנו אדוני לא לנו, כי לשמך תן כבוד, על חסדך למיתך, למה יאמרו הגויים, עיינה אלוהיהם, ואלוהינו בשמיים, כל אשר חפץ עשה, עצה בהם כסף וזהב, מעשה ידי אדם, ולהם ולא ידברו, עיניים להם ולא יראו, אוזניים להם ולא ישמעו, אף להם ולא יריחון, ידיהם ולא ימישון, רגליהם ולא יהלכו, לא יגעו בגרונם, כמוהם יהיו עושיהם, כל אשר בוטח בהם. ישראל בטח באדוני, יזרמו מגינמו, בית אהרון ביטחו באדוני, יזרמו מגינמו, ירא אדוני ביטחו באדוני, עזרם ומגינם, אדוני זכרנו יברך, יברך את בית ישראל, יברך את בית אהרון, יברך ירא אדוני הקטנים עם הגדולים, יוסף אדוני עליכם, עליכם ועל בניכם, ברוכים אתם לאדוני עושה שמיים בארץ, השמיים שמיים לאדוני, והארץ נתן לבני אדם, לא המתים יהללויה, ולא כה יורדת דומה, ואנחנו נברך ימי עתה ועד עולם. הללויה, אהבתי כי ישמע אדוני, קולי תחנוני, כי היטה אוזנו לי ובימי אקרא. עפפוני חבלי מוות, מוצא לשאול מצאוני, צרה ויגון אמצא, ובשם אדוני אקרא. ענה אדוני מלאתה נפשי, חנון אדוני וצדיק, ואלוהינו מרחם. שומר פתאים אדוני, דלותי ולי יהושיע. שובי נפשי למנוחייכי, כי אדוני גמל עלייכי. כי חילצת נפשי ממוות, תעני מן דמעת רגלי מדחי. אתהלך לפני אדוני בארצות החיים. האמנתי כי אדבר, אני עניתי מאוד, אני אמרתי בחופשי. כל אדם כוזב, מה אשיב לאדוני, כל תגמולו יהיה עלי. כוס ישועות אשא ושם אדוני אקרא, אדרי לאדוני אשלם, נגדנה לכל עמו. יקר בעיני אדוני המבת לחסידיו. ענה אדוני כי אני עבדך, אני עבדך בן אמתך, פיתחת למוסרי. לך אזבח זבח תודה ושם אדוני אקרא, אדרי לאדוני אשלם, נגדנה לכל עמו. בחצות בית אדוני בתוכך ירושלים. הללויה, הללו את אדוני כל גויים, שבחוהו כל האומים. יגבר עלינו חסדו ואמת אדוני לעולם. הללויה, הודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו. יאמר נא ישראל כי לעולם חסדו, יאמרו נא בית אהרון כי לעולם חסדו, יאמרו נא ירא אדוני כי לעולם חסדו. מן המצר קראתיה, ענני במרחביה. אדוני לי לא ירא, מה יעשה לי אדם. אדוני לי בעוזרי, ואני אראה בשונאי. טוב לחסות באדוני מבטוח באדם, טוב לחסות באדוני מבטוח פנדיבים. כל גויים סבבוני בשם אדוני כי עמילם, סבוני גם סבבוני בשם אדוני כי עמילם. סבוני כדבורים דועכו כאש קוצים, בשם אדוני כי עמילם. תחודך איתני לנפול, ואדוני עזרני. עוזי וזמרתיה, והיא לי לישועה. קורינה בישועה באהולי צדיקים. ימין אדוני עושה חיל, ימין אדוני רוממה, ימין אדוני עושה חיל. לא אמות כי אחיה, ואספר מעשייה. יסור יסרניה, ולמוות לא נתנני. פיתחו לי שערי צדק, אבוא בעמודיה. זה השער לאדוני, צדיקים יבואו בו. עודך כי עניתני, ותהי לי לישועה. אבן מה עשו הבונים, הייתה לראש פינה. מאת אדוני הייתה זאת, היא נפלט בעינינו. זה היום עשה אדוני, נגילה ונשמחה בו.
אנא אדוני הושיענה, אנא אדוני הושיענה, אנא אדוני הצליחנה, אנא אדוני הצליחנה, ברוך הבא בשם אדוני. ברכנוכם מבית אדוני, אל אדוני ויעלנו, עשו חג באבותים עד קרנות המזבח, אלייתה ועודקה, אלוהי הרוממקם, אלייתה ועודקה, אלוהי הרוממקה. הודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו, הודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו. הודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו. הודו לאלוהי האלוהים, כי לעולם חסדו. הודו לאדוני האדונים, כי לעולם חסדו. לעושה נפלאות גדולות לבדו, כי לעולם חסדו. לעושה השמיים בתבונה, כי לעולם חסדו. לרוקע הארץ על המים, כי לעולם חסדו. לעושה אורים גדולים, כי לעולם חסדו. את השמש לממשלת ביום, כי לעולם חסדו. את הירח וכוכבים לממשלות בלילה, כי לעולם חסדו. למכה מצרים בבחוריהם, כי לעולם חסדו. ויוצא ישראל מתוכם, כי לעולם חסדו. ביד חזקה ובזרוע נטויה, כי לעולם חסדו. לגוזר ים סוף לגזרים, כי לעולם חסדו. והעביד ישראל בתוכו, כי לעולם חסדו. וניער פרעה בחילו בים סוף, כי לעולם חסדו. למוליך עמו במדבר, כי לעולם חסדו. למכה מלכים גדולים, כי לעולם חסדו. ויהרוג מלכים אדירים, כי לעולם חסדו. לסיחון מלך האמורי, כי לעולם חסדו. ולוג מלך הבשן, כי לעולם חסדו. מנרתה נצם לנחלה, כי לעולם חסדו. נחלה לישראל עבדו, כי לעולם חסדו. שבשפלנו זכר לנו, כי לעולם חסדו. ויפרקנו מצרנו, כי לעולם חסדו. נותן לחם לכל בשר, כי לעולם חסדו. הודו לאל השמיים, כי לעולם חסדו. נשמת כל חי תברך את שמך אדוני אלוהינו, ורוח כל בשר תפאר ותרומם זכרך. מלכנו תמיד מן העולם ועד העולם, אתה אל ומבלעדיך. אין לנו מלך גואל ומושיע, פודה ומציל ועונה ומרחם בכל עת צרה וצוקה. אין לנו מלך עוזר וסומך, אלא אתה אלוהי הראשונים והאחרונים, אלוה כל בריות, אדון כל תולדות. המהולל בכל התשבחות, המנהג עולמו בחסד ובריותיו ברחמים. באדוני אל לא ינום ולא יישן, המעורר ישנים והמקיץ נרדמים. מחיה מתים ורופא חולים, פוקח עיוורים וזוקף כפופים. המסיח אילמים והמפנח נעלמים, ולך לבדך אנחנו מודים.
באילופינו מלא שירה קיים ולשוננו רינה כהמון גלב ושפתותינו שבח כמרחבי רקיע ועינינו מאירות כשמש וכירח וידינו פרוסות כנשרי שמיים רגלינו קלות כאיילות איננו מספיקים להודות לך אדוני אלוהינו ולברך את שמך מלכנו רחת מאלף אלפי אלפים רוב ריבי רבבות פעמים הטובות ניסים ונפלאות שעשית עמנו עם אבותינו מלפנים ממצרים גאלתנו אדוני אלוהינו מבית עבדים ביתנו ברעב זנתנו ובשמה קלקלתנו בחלב הצלתנו מדמם מילתנו מחוליים רעים מרבים דיליתנו עד הנה עזרונו רחמך ולא עזבונו חסדיך על כן לבנים שפילגת בנו ברוח ונשמה שנפחת באפינו ולשון אשר שמת בפינו הם יודו ויברכו וישבחו ויפארו וישוררו שמך מלכנו תמיד כי כל פה לך יודע וכל לשון לך תשבח וכל העין לך תצפה וכל ברך לך תכרע בכל קומה לפניך תשתחווה והלבבות יראוך והקל והקן היום יזמרו לשמך כדבר שנאמר כל עצמותי תאמר אדוני מי כמוך מצילני מחזק ממנו ואני ואביון מגוזלו שבת עניים אתה תשמע צעקת הדל תקשיב את תושיע וחתור לנו צדיקים אדוני לישרים נאוות תהילה לפי ישרים תתרומם ובשפתי צדיקים תתברך ובלשון חסידים תתקדש ובקרב קדושים תתהלל במקהלות רבבות עמך בישראל שכן חובת כל היצורים לפניך אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו להודות להלל לשבח לפאר לרומם ולנצח על כל דבריהם שירות ותשבחות דוד בן ישי עבדך משיחך ובכן ישתבח שמך לעד מלכנו האל המלך הגדול והקדוש בשמיים ובארץ כי לך נאה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו לעולם ועד שיר ושבחה הלל וזמרה עוז וממשלה נצח גדולה גבורה תהילה ותפארת קדושה ומלכות ברכות והודאות לשמך הגדול והקדוש ומעולם ועד עולם אתה אל יהללוך אדוני אלוהינו כל מעשיך וחסידיך וצדיקים עושה רצונך לעמך בית ישראל כולם ברינה יודו ויברכו וישבחו יפארו שם כבודך כי לך טוב להודות ושמך נעים לזמר ומעולם ועד עולם אתה אל ברוך אתה אדוני מלך מהולל בתשבחות אמן